לי על הסיפור עלייה שלך, הגירה, מתי עלית? כשעלינו מטונס לפה, אני צריכה להגיד לך, באנו ב-61. אוקיי. ועם ילד, ובעלי, חמתי וחמי, העבר וחצי רגל. ולפני שעלינו, הכסף שאין לנו בדיים, בעלי העשיר, כל הכסף נתנתי אותם לסוכנות. בשביל שהביא אותי עד ישראל, והכסף הזה הם לקחו, אסור לנו לצאת עם כסף. וככה עשינו עד שהגענו לישראל. אבל כמה סבלנו, ברחנו, שלהגיע לישראל. ברחנו מערבים בלילה, בבוקר, ברחנו ולקחנו את הדרך. במטוס עד צרפת, מצרפת, עוד מטוס עד לישראל. הגענו לישראל, בזמן לקח את הדרך הזאת שלנו. והגענו לפה, הביא אותנו ללוד. יום שישי זה היה. אני וחמי וכולנו. ונשארנו, עשינו שבת שם. איזה קבלה. זיתים היו וסרדינים, אוכל שלנו היה. ונשארנו 3 ימים, אני חושבת, בלוד. כך באו מוצאי שבת בו. תלכו, אנחנו נדיר לך איפה? אמרו אופקים. אף אחד לא רצה אופקים. אמרה הייתה מחורבנת אופקים, לא הייתה בסדר. עד מוצאי שבת, יום ראשון, נשארנו שם. לא רק אנחנו, הרבה שבאו, לא רוצים ללכת לאופקים. בקשנו או אופקים או דימונה. וככה ימנה, בסוף לקחנו אופקים, באנו לאופקים. נתנו לנו שריף, הגענו בה. ולא ידענו איך להסתדר, מה שפה, מה החיים, מה האוכל של ישראל. היה לנו קשה, בלי עבודה, קשה מאוד. זהו, זה מה שיש. עד שנשארנו פעם, היה יורד לאופקים, פעם בבאר שבע, פעם בערד, בעלי מחפש עבודה. נתנו לו טקסטיל, לא מתאים לו רק טקסטיל, בגלל העיניים שלו. ובסוף נשאר באופה, הם עובדים בחוטים, זה טקסטיל. עד ששנתיים, שנתיים וחצי, ככה עברנו לבאר שבע פה. ומי חפש תמיד עבודה, לא מצא משהו מתאים. נשארנו ככה בסבל, ואחרי כך רצה ללכת לאכול בעלי, לברוח. אין לו מה לעשות פה, לא מצא מה שהוא רוצה. בסוף אח שלו עשה דרך שדבר עם הגדולים, הוא היה סגן אלוף. מזגולוב נכניס אותו לעבוד ב... הגעת לזה שהוא מצא עבודה. לא מצא עבודה ומחפש עבודה, ואנחנו פה לבד, אמא של 5 ילדים. היינו פה, אני לבד איתם, והוא בסוף החליט לעבוד בצבא עם אח שלו. היה, לא ידע לעשות ביצה, ולמדו אותו, למד, וגדל שם. הוא שם ואני פה, שבוע שבוע, זה היה ככה כל הזמן. זהו. היה בא שבוע אצלם, שבוע, והיה עובד הרבה בבסיס, מ5:30 עד... עד 2 בבוקר, היה עובד. הוא עשי למח, הוא לא למד, היה יוצא לשטחים איתם, ותפקד כמו שצריך. למד, והתחיל לעשות תוך לכל אחד ואחד. זהו, ואני פה עם ילדים. מה לעשות, ברוך השם. יש לך עוד משהו, את מאשרת? תספרי לי על הילדים, על הגידול שלהם. אני גדלתי איתם. הביתי אחד מטורס, וארבע אני טיפלתי בהם, אוכל, בית ספר, טיפת חלב, בית חולים, אני הייתי, כל דבר אני הייתי עושה. הוא בא משם עייף מת, מהעבודה קשה שהיא עובד. אני טיפלתי כל הזמן בילדים שלי, כל מה שצריך, קופת חולים, בית ספר, כל דבר הלכתי איתם והרסתי בשבילהם. מה לגבי נגיד השפה? מה? השפה, מבחינתך ללמוד עברית, ללמד הילדים עברית. קשה לי. אז שפה הייתה התחלה, אני יודעת אנגלית. אז בערך אנגלית ושפתית אותו דבר, חשבון אותו דבר,
יש את התשובה, אבל זה לא אותו דרך כמו שפה בישראל. אז המורה אמרה לי, לא, תעצור, אל תעזור לילדים, שתיים, כן, דני ומשה. ואני עזרתי להם באנגלית, חשבון אותו דבר, אבל זה לא אותו דרך. נכון, התשובה היא טובה באנגלית ובחשבון, אבל זה לא אותו דרך. בסוף נתנו לי עזרה. נתנו לי עזרה, ולמדו את משה וגם דני, ואחר כך עוד ילדים, עזרו לי הרבה, אמת, אמת. זהו. והמשכתי, הוא המשיך עד הסוף, שהיא לא יודעת איך היא יכולה לעבוד. אני כבר נגמרנו, הרים ידיים. ולכן נכנס בלי עבודה, חופשות, חופשות, ובסוף פנסיה מוקדמת. לא היה רואה בעיניים, כל בלגן היה לו. ראיות, אפליות, הכל, הסתבך. אין מה לעשות, והיה בבית כל הזמן, ואני מטפלת בלעדים ובהוא. ברוך השם, אני לא עבדתי אף פעם. איך אני אלך עם חמש ילדים לעבוד? ברוך השם. סידרנו במה שיש. עד שגדלו את הילדים, למדו, כולם בסדר, באמת, למדו ובסדר, כולם. אין מישהו שלא עשה צבא, כולם עשו צבא כמו שצריך. זהו. מה לגבי, למה בחרתם לעזוב שם את טוניס? בגלל הערבים, היה מלחמה בין הצרפתים ובין הערבים. ואנחנו באמצע יהודים, היו אומרים, הצרפתים זה אוכל שלנו, התחילו בהם, ויהודים זה הפירות, אנחנו בדרך. מה זה כמה אנשים מתו, זה היה בזמן שבאתי ב-61. מתים בפחד, לא פותחים דלת, סוגרים דלת, לא יוצאים בחוץ. עד שעשינו דרך, הייתי מתה בפחד. עד שאלוהים עזר לנו, הלכתי לסוכנות. התקדמתי, דיברתי איתם. אמרו לי לצאת, קשה מאוד לצאת מתונס בזמן של מנחה. יצאתי בזמן של המנחה, הגענו לפה. מה לעשות? ומה זה היה, מעבורת לצרפת? זה היה טיסה? מה זה היה? היה מטורס איפה שהיינו, משושה. זה היינו שמה, ומשמה דיברנו עם הסוכנות. הם עזרו לנו, נתנתי להם, אמרתי, אם תמצאו לצאת, ושמה תעשי לנו, וכל כסף יש לי, אני אתן לכם. רק תנהלו לטוס, לצאת מהמקום הבלמסי. את רואה אנשים מתים דברים, מה יש לי לעשות שם? חמי כבר הוא פצוע, ואני ובעלי, כאן נעס, כל נתנתי את הכסף. וככה לקחו אותי מתונס לסחפת, מסחפת הגענו לישראל. זהו. היה קשה, קשה, קשה מאוד, והסתדרנו. מה, תספרי לי על השנים הראשונות, על השנים הראשונות שהגעת לארץ, איך זה היה, אם עזרו לכם פה, אם לא עזרו לכם? מה עזרו לנו? כלום, שום דבר. אני הייתי בבית עם שתי ילדים, הבאתי עוד אחד. דניאל גם אותו דבר, אחים שלי עזרו לי. בבגדים, בכסף, בשביל לתת למוח לילדים. סבנו הרבה. סבנו הרבה הרבה. בלי עבודה, בלי כסף. היה כל משנים, איפה שהיינו, איפה חזרנו. אבל בעיה של הצרפתים והערבים. אוכלים אחד את השני. הרימות של מתים את רואה מול העיניים שלך. כל הזמן הם מתחבים. מה לעשות, עד שהגענו לפה. ואיך את שנים אחרי, כמה זה? זה כבר כמעט 50 שנה, נכון? אני פה משנת 61. מ-61, יותר אפילו. איך את מסתכלת על הסיפור, על העלייה שלך? האם זה היה חיובי שבאת לארץ, לא חיובי? היית רוצה להישאר שם? היית רוצה להישאר בצרפת? לא, להישאר בטוס, אין לי מה לעשות. בפירוש הם מדברים. הם זה האוכל ואנחנו הפירות. הם יגמרו על הצרפתים, למה צרפת היא תפסה את השטח של הערבים. אז ערבים כמו שפה בישראל. וכולם סובלים. יהודים, צרפתים, ברחו. אני הייתי שם, הייתי מתה בפחד לצאת, אני מפחדת. מפחדת לצאת. לא הייתי הולכת רחוק מהבית. עד שגמרנו והתאספנו ובאנו. היה לנו רופא, רופא טוב, יהודי, עם הערבים היה עובד בממשלה. פתח את הפה שלו, אמר לו, תשמע, למה כל יהודי אומרים שיהודי שב מוחמד ושב מוחמד? וזה לא נכון, כלומר, את לא מבסוט שאנחנו מכניסים אותם לכלי היהודים? תכנסי גם את הראשון. תשע והוא העשירי. וככה בסוף התחילו לברוח כולם. הגדולים הקטנים ברחו. אני ברחתי, רק כשראיתי עצמי בשמיים, אמרתי, אני יצאתי
חדשה, ולא יודעת מה היה הולך פה, או יותר גרוע בשבילנו. שלא היה לנו מה נוכל, מה לשתות, מה להתלבש. כל אחד נותן משהו בשביל להתחסף, מה לעשות. עשינו במזוודות. שם? כן, שם. לא, לא, לא נותנים לנו לצאת, כסף היה לנו, לא נותנים לנו. אתה יודעת, אני בלקוץ ימי הראש עד הרגל. בשביל לצאת מטונס. למה אסור לנו לצאת עם כסף? אני שיקחתי עליהם, אמרתי שאני הולכת ואני חוזרת. רק טיפולים אני עושה לחמי ואני חוזרת. וחתמתי דפים, לא הביאה קובי, כתבתי שאני הולכת לטיפולים לחמי ואני חוזרת. עזבתי בית שלמה מכל דבר ודבר ויצאנו ככה. חתמתי, עכשיו היום אם אני אחזור יתפסו אותנו, אולי. אולי יש לי מחשבים בזמנו, לא, אני לא יודעת. וככה הגענו לישראל, עברנו לפה אופקים, מה זה חלוית, אין כלום. עד היום אופקים לא הכי טובה. דימונה כן. באמת השתנתה הרבה דימונה משיבנו. אבל זה אופקים שום דבר, שום דבר. מה יש לי? מרכז קטנתי ככה. אני הייתי גר על אדם מרכז. שום דבר יש. הייתי ברעב, בכל מה ש... פעם בשבוע היינו אוכלים אוף. קטן ככה לשבת, לכבוד שבת וזהו. וכל השבוע אין לנו כלום. מאיפה? פעם עובד, פעם לא עובד בעלי. ברוך השם. איך זה גרם לך להרגיש ההתחלה הזאת? מה? מה שסיפרת לך? היה לנו קשה, אחרי כל הטוב שהיה לנו, חנות, בית. מרויד כמעט שוב את הבית שלי ככה. ואנחנו לקחנו רגליים ויצאנו בלי כלום. גם התינוק שלי, דני תינוק, הורידו לו כל הבגדים וחיפשו אותו. ללא, כן, בטונס, אם אולי יש לו, שמתו כסף לזהב, פעם לא כמו היו, מכנסיים, זה טיטולים ודברים כאלו, הבנת אותי. אז הם חיפשו אותו, חיפשו אותי, גם אני ארוד לבחורה נכנסה, בחדר בדקו אותנו, כל דבר. מה לעשות, ברוך השם, שיצאנו חיים משם. כמו שהיום עושים בישראל, ערבים עושים ליהודים, זה שם היה אותו דבר. מאיפה למדו מבורגיבה? בורגיבה זה הנשיא של צרפת, של טונס. הוא לא למד אותו להיות טרוריסטי. מאיפה יודע? ערפאת. ממנם יצא. וככה עשה בלגן פה, עד היום. אנחנו סובלים. אותו דבר. ראיתי. ובארץ, ספרי לי על הילדים, על הלידה שלהם, איך זה היה. היה קשה, כל דבר קשה להם. כל דבר קשה. אני לא עובדת, הייתי כל הזמן מטפל בילדים. אחד אחרי שני הביאתי ילדים. זהו. ונגיד... למדו, הסתדרו, באמת, עזרתי להם הרבה במה שאני יודעת. כל דבר שצריך, עשיתי הלוואות, כל דבר, רק שיתקדמו ושיהיו בסדר. אבא שלהם רק מחפש עבודה, כן, מקום, זה לא עבודה שלו, זה אני הכל. ברוך השם. חמי לא נשאר, חודשיים אחר כך נפטר, יכולה. חמתי כן נשארה. גם היא נפטרה, הבאתי. היה לנו קשה, קשה, קשה מאוד. שנזכרת, זה קשה. כן, מלא כסף, כן, הוא קליונטים שחפתיים, והוא מוכר להם, הוא יודע לדבר שחפתי, יודע לעבוד, יודע הכל. הוא לא עצלן, הוא אוהב לעבוד, גם פה. גם פה הוא מחפש בנרות עבודה, רק שיביא משהו לילדים, שלא יחסר להם כלום. עשינו את שלנו. עד שיגדלו, כל אחד לקח את הדרג בצבא, הלך כך. הם התחתנו אחד אחרי שני, וברוך השם, היום ברוך השם. מה קשה לי שאני לבד, זה בעיה שלי. תפרתי קצת יותר. תפרתי קצת יותר. זהו, מה אני יכול להגיד? לא, על האמרת קשה לי שאני לבד, מה זה אומר? קשה לי, היום בגלל בעלי הלך, וילדים התחתנו, וכל אחד עסוק עם המשפחה שלו, באים לבקר אותי. ודאול, אני לא אומרת לו, באים בבוקר, באים בערב, אבל אין לי מספיק זמן בשבילי. ואני לבד בלילה, כל לילה אני לבד, לילה ויום לבד. רק בשבתות הייתי הולכת לעשות שבתות, פעם פה, פעם שם, זהו. מה אני יכול לעשות? הבנתי. ומה לגבי, נגיד, המדינה? לא עזרה, לא תמכה? תראה, מה אתה בא לי? שבחת הראש שלו, אמרתי לך, הולך ממקום למקום לחפש עבודה. לא משנה איזה עבודה. גם מחר, גם מחר דברים, זה תהיה פתחו, זה רק שיהיה לו כסף. מה נתנו מדינה? שבאנו לפה, נתנו לנו שמחות, פתיליה,
שולחן ככה קטן, וזה שהיו גודלים ילדים, עוד קרש מפה, עוד קרש משם, בשביל להגדיל בשביל ילדים. היו חוצות ישנות של סבא, הייתי חותכת אותה ואני עושה מפה ממנו. מה אני אגיד לך, מה? בסוף כולם הלכו ונשארתי אני לבד. עכשיו היום, אני במועדון, עוזרים. אתמול רק בכלל, בקשתי מינים טיטולים. שאני יכולה להתאפק לגע, מהמיטה שלי לשירותים. אמרו כן, אבל חכה, עד שיבואו לה. עד שיתנו, אני לא יודעת. ברוך השם. מה לגבי מאכלים? אוכלים הכל, רק שיש אוכל, לא משנה מה. האוכל של היום או של אתמול, של שום אוכלים. לא היה לנו, לא מקרר, לא, שום דבר לא היה לנו. מסתדרנו, ברוך השם. היום אנחנו אוכלים ככה ומחר ככה, בלי בשר, בלי עוף, בלי שום דבר, הסתדרנו. נתנתי לידי מה שצריך. כן. כן, עשינו ככה. סבא, ואני היינו אוכלים בלילה פרוסות לחם עם תה, ואנחנו אוכלים, אנחנו עושים רק שיש לילדים. לילדים שלם טוב. כשהביאתי אותו, התחלתי לבכות בביתו. היא אומרת לי, אחות, למה את בוכה? מה נגיד, לא נעים לי מה נגיד לה, שאין לי במה לתת לאנשים איך לעשות ברית. אין לי בית, אין לי כיסאות שתיים של הסוכנות. אין לי כלום. ואלוהים עזר, עבד, לא יודעת איפה הוא עבד, הביא כל דבר ודבר לברית. אין לי יודעת, דבנה שבל. איפה היה שטח, פנאצ'י שמנו שולחנות בבית הכנסת. והכנו, הכנו, אני לא, אני הייתי בית הון עוד דקה תשעי. ועשו כל מה ש... עד שהגענו לפה, היה קשה מאוד מאיפה הייתי ואני חוזרתי. הייתי באמריקה בעיתון, ופתאום נכנסתי. מה ראיתי בעיניים שלי, איזה בית, איזה... לא היה לנו מנוחה, מה להתחסות. הייתם במטבח, כל מה שנותנים עובד. והיה מביא לנו, ואנחנו תופסים תוך, בשביל לקחת, עם קופסה בשביל לקחת אוכל. כמו כל השבועים של בית הכלא. מה, בהגעה לארץ? בשביל... אבא של משה לא היה. רק דני היה לי. היה לי דני קטן, בן 6 חודשים, הביאתי אותו. הייתי מניקה אותו. וכך נשארנו כמה שבועיים בשם הקונדרי נס. כך עלינו, בא בלילה, בואו תלבשו. תלבשו, אנחנו הולכים לישראל. טוב. בזמן הזה הרגיש לא טוב סבא, אבא של בעלי, ולא ידעתי מה לעשות. בסוף היה לי את הזריקות של הסכרת, עשיתי לו כל מיני תרופות, היה לי אצלי, נתנתי לו. עד שפתח עיניי והרגיש פחות או יותר, עלינו למטוס, וכל הדרך הייתי שומעתו בארבע עיניים, לפחד שלהמות בדרך, מה אני אעשה? שמעתי, עד שהגענו לפה, הגענו לפה, פה. בלוד, לא הרגיש עוד פעם לא טוב, וגני גם לא הרגיש טוב, עשו לו חיסון ביד, לדני. היה לו חום, היה בלגן. בסוף, יש לכולו, עד שהגענו, לקחנו, נתנו לנו חדר בלוד, האמת. ולא ידענו מה לעשות. לא יודעים להתדבר, הם אומרים לי שבת, שבת, ואני רואה, ירדתי למטה, אני רואה מדליקים בשבת, במטבח שלהם וכל הבנה, איזה ידעת שימן. אולי קשה או לא קשה, את האוכל שלהם בכלל. אבל מה נתנו אוכל יום שישי בלילה? זיתים, קפה, תה וסרדינים ולחם. זה אוכל של יום שישי בלילה היום. זה מה שיש. נשארו כמה זמן ואחר כך המשכנו לפה. לסיפור ארוך ושוכחים. מאיפה זה? מפה, בלוד, הגענו ללוד. בצרפת לקחנו מטוס כמו טרקטור. טרקטור ממש, קניית הסוס והעגלה. עד שהגענו לפה, הגענו לפה לישראל. כל דבר אנחנו רואים ככה, אנחנו אומרים, מה זה זה ומה זה זה, מה יכול להיות? זה הר שאנחנו באים לה, זה פונסית תחתום לישראל, אומרים ישראל, ישראל, מה זה זה? עמומי, היינו עמומי, כך אחד מסתכל לשני. חמתי בא טוריסטים, בעלה פה. ולא סיפרה, הבעלה לא נתן לה להסתפר משהו בעיני, מה עובדים ומה אוכלים ואיך שותים. הוא בא לדבר ואומר לה, תשתוק, אל תגידי כלום. לא הייתה לה ברירה, גם שזה ככה לא טוב, מה יש לה לעשות בטוס? יעברו אותנו, זה מה שמחכה לנו. זהו, עד שהגענו לפה.
באופקים, בבלגן, כל דבר. עברנו ימים טובים. מה הכוונה בלגן? איזה בלגן? איפה? איפה ביתו? זה פה. פה אמרת לי שהיה בלגן. אין כלום, מה נתנו לנו? מגזית. שתי מיטות ברזל של הסוכנות עם מזרונים מקש. שמחות אחד אחד כל אחד, גם לבן שלי אותו דבר. זה מה שהיה לנו. בכלל לא קיבלתי דירה להתחלה. אין דירות באופקים. חמי קיבל דירה, הלכת המעלה. לא נכנס, נפטר. ואני בלי ילד על הידיים שלי מחפש במקום פעם של ההורים שלי פה, פעם של... פעם הבאה של הגיסת שלי, אלחמון, כולם נפטרו. ואנחנו סובלים. עד שיום אחד במרכז של אופקים, גיסתי מסתה דירה, מישהו צובע אותה. אמרנו, של מי זה זה? אז הוא אמר לה, של עמידה. כן, של עמידה? אמר לה, כן. ועמידה אומר, אין לו בית בכלל בשבילנו. ואיפה נלך? ואיפה, של מי אני הולך? ומחר בבוקר גיסתי אחת לי, יאללה, קחי את המיטות, את הסליחות שנתנו לכם, ובואו למרכז של אופקים. הלכנו. ישנו בקלבי, מיטה מחר בבוקר, אני רואה את הצבא בא לזרוע. מה אתם עושים? למה נכנסנו? מי נתן לכם ראשון? אמרתי לו, עמידר, אומר, אם תיסע דירה ריקה, מתן לך להיכנס ולשבת. לך לעמידר. לך תתלונן עלינו, בשפתי. בסוף עמידר, הלכנו לעמידר, אמר לי, הדירה הזאת היא לא אלה חשמל, לא אלה חתיכה קטנה כמו שאת רואה ככה של ענונות מטבח, וזהו. דלת מפה, דלת משם, חטא, ככה. זהו, זה מה שיש. מטבח קטן, כמו מה אני יכולה להגיד לך. אמרנו, תחתום כלום, הייתי זרוקה. אין לי בית, אני עם ילד, בעל. לא ידענו לחפש דירה או לחפש לעבוד. וואי, עשה סיפור גדול לשם. נשארנו 3.5 שנים באופקים. ככה עברנו לבאר שבע פה. מה דירה את הגודל עם 5 ילדים? 48 מטר מרובע, זהו. סלון וחדר שינה, זה הכל. ומטבח. לא היה חדר ילדים, לא היה שום דבר. ברוך השם. עברנו טוב, סבלנו, ואין מה לעשות. שהיו חיים קשים, קשים היה, ואין זה, ואין זה, ואין זה. זה מעזר לנו. אני בוא פעם עובר, עובד לבאר שבע, עובד, היינו בדלת, מחפש עבודה, מחפש כל מקום עולה. מפה, משם, איפה שאני, מהסביב, היום מחפש. לא משנה לו מה. כך יש עבודה ויש כסף בשביל להיות. אין, מה נתנו לנו סוכנות? כלום. רק מיטות ולא פרימוס, וכפתיליה, ומה עוד נתנו לנו? מה נתנו לנו? אני לא זוכר טוב מה נתנו. וזהו, בשביל להכניס את הראש. בית של עושים ושמונים מטר, זה הכל. הוא יחפש בטרמפים, ברגליים, הולך בכל מקום, מקום העבודה, איפה יש. לא משנה לו איזה עבודה, רק שיש עבודה. בטקסטיל עבד, לא מתאים בגלל העיניים שלו, בסוף ירד. הוא לבאר שבע חיפש עבודה גם. היה עובד במטבחיים, כמה עבד תשע, כמה עבד, כמה. העיקר שיש אוכל. מה שהוא מביא לי, אני מסתדר. לא זרקנו כלום. מה שאיכה שישו. קשה, היה קשה לנו. הסתדרנו, התרגלנו כמו כולם. תסבירי לי כמו כולם. מה זאת אומרת כמו כולם? חיים שלהם בזבל כמו כולם, מה אני אגיד לך? מה זה, אין לנו שם, אין לנו ירקות, אין כסף שיתנות, לחם אין לנו במה לקנות. מה, כמו כולם, גם הם אותו דבר, אחי, אולי מישהו אחר יכול לתת לי שקל בשביל. פעם אחת זה השקל אנחנו עושים שבת. ואחרי כך יש, צריכה להציג את השקל, זה אגורות היו בזמנו. קשה להציג את הכסף הזה. מה נגיד לך, ברוך השם. עברנו ימים טובים ורעים, ברוך השם. תסביר לי יותר על הימים הטובים, הימים הרעים, מה זאת אומרת, ימים טובים? יש ימים שאכלנו, שתינו, לא 100%, ויש ימים שאין. רק מציג כסף בשביל לקנות תרנגולות ולעוף קטן, ככה מלעשות שבת. זה לא ימים קשים? קשים מאוד. אין לנו במה לקנות נעל או חלב. אין,
אין עבודה, אין ממנה עבודה, אין, אין כסף. ברוך השם, זמנים התחלפו והכל יהיה בסדר. מה הכוונה זמנים התחלפו? ימים עברו ובאו ימים טובים. בעלי לא, לא התפנק אם הוא מתפנק עם אנשים. רק תביא לו עבודה, לא משנה. אפילו בניקיון, כל דבר ודבר, שלא בחיים שלו, תופס מטאטי ועשה לחובות. כל דבר שאומרים, הוא עושה, תביא על הכסף. מישהו רעב, מה עושה? מה שיש אוכלים. זה מה שיש. ואחר כך נמאס לו, להיות זרוק ממקום למקום, מקום למקום. עשה גם צבא, אגה, היה באגה, בגלל הראייה שלו. היה שומר בלילה עם עוד אנשים. הסתדר כמו שכולם. היה קשה והסתדרו, כולם. תאמיני, החיים האלו היה תכתוב כבר מהיום. היום חושבים, יושנים וחושבים. היום חושבים הרבה הרבה. מה יהיה? מפחדים. זה הימים שהיה לנו בטונס. בדיוק, אתה בבית לא יודעת מי שתפוק עליך דלת ומה יכול לעשות לך. זהו. אותו זבל כמו שהיינו בטונס. יש לנו ברוך השם בית עכשיו, קנינו בהלוואות מפה ומשם. אבל אנחנו עיישים בפחד. אני לבד, אני לפחד שמישהו ידפוק לי על הדלת. מה לעשות, ברוך השם. אז פעם, פעם זה משהו אחר אחר, גם על חיים. בטונס לא היה חסר לנו שום דבר, אבל פחדים היה לנו מערבים. שמישהו, כמה שחטו, כמה ארגו במושבים, בקיבוצים, שמה. הורגים אותם ועוברים, הלאה, באים לחניות, מישהו שלוחנו, תביא לי ככה וככה כסף, אין לנו כסף לתת לאנשים אלו שמתלחמים עם הספצים, מה עברו, שאנשים מתו, הרגו אותם, כמה אפשר לתת להם? אין יודעת. הוא אף אחד לא בא לדפוק, את דרך תגיד לך, זה יודעים שאנחנו כולנו שווים ושווים. אבל מה יש טרוריסטים כמו שביטוס, אותו דבר. אין שום שינוי. אנחנו עיים בפחד. אין לעשות, ברוך השם. הסתפקנו במה שיש, תודה להם. את רוצה עוד משהו? אין שום דבר אחר. משהו במה. תודה.